ככה החלה שנת הלימודים בכפר הבדואי אל-פורה. במקום כיתה, אוהל. ובמקום הפסקה, הפגנת מחאה. את שיעורי האזרחות העבירו חברי הכנסת של הרשימה המשותפת. השנה נפתחת נורא יפה בכל הארץ, הכל בסדר. אפילו אין שביתה בשום מקום. אבל פה אין בית ספר. לקהילה הזאת, לילדים האלה, אין בית ספר. בכפר אל-פורה, הנמצא דרומית לערד, יש מעל ל-3,000 ילדים בגילי גן ובית ספר. רבים מהם אינם מבקרים במוסדות החינוך בשל הריחוק הרב והיעדר הסעות בטוחות. אני אחד מהילדים, אחד מהילדים האלה. הייתי כמוהם בדיוק. אני נולדתי פה והלכתי ברגל לבית ספר, אם זה חורף, אם זה קיץ. בשיא החום הייתי חוזר מבית ספר לפני הרבה שנים, והם עדיין בדרך שלי. זה מאוד כואב לי. מאוד כואב לי שהילד שלי מגיע לאוטובוס מרחק של 15 דקות ברגל, ואז עולה לאוטובוס ונוסע לבית ספר 6 קילומטר. זה מאבק מובהק של צדק שכבר אפילו זכה להכרה ממשלתית. הכפר הוכר על ידי ממשלת ישראל, ואף בשנת 2007 הושרה הקמתו בתוכנית המחוזית. ביקשנו ממשרד החינוך, שלחנו מכתבים, ביקשנו שיקימו לנו פה בית ספר, כל הזמן הם נותנים תירוצים. נשן יבנו ללמד לספק לי את הזערורה. ودنا خطوط ودنا مية ودنا نكون زي كسافة يكون ودنا خطوط ودنا مية زين ودنا كون قرية ده تصير كرة معترف فيها תושבי הכפר והמפגינים מפנים אצבע מאשימה נגד שר החינוך נפתלי בנט ונגד שר החקלאות אורי אריאל, ודורשים מהם להשלים לאלתר את ההכרה בכפר ולהבטיח לילדים שירותי חינוך במסגרת הקהילה. אז זה לא רק לא להכיר בכפר או באדמה או בזיקה שלנו למולדת, זה לא להכיר באדם, זה לא להכיר באנשים. כלומר, גם אם לא הייתי אזרחית פה, אפילו בלי אזרחות אני צריכה בית ספר, אפילו בלי אזרחות אני צריכה חיים נורמליים, כי אני צריכה כבוד לבן אדם. אני בן אדם, גם אם המדינה לא מכירה בי בתור בן אדם. אז איך זה שלמרות שהכפר הוכר, אין בו מסגרות חינוך נאותות? למעשה הכפר שאנחנו נמצאים בו כבר עבר את כל התחנות בדרך ההכרה. כולל אפילו החלטת ממשלה, ואנחנו מדברים על ממשלת שרון. הבעיה היא שכאן על אדמות הכפר הזה רוצים לבנות מכרה של פוספטים של האחים אופר. זה המון המון כסף, ומכרה פוספטים שווה יותר מאשר חיים של תושבים. הקמת מכרה שדה בריר נתקלה בהתנגדות קשה גם מתידם של תושבי ערד, משרד הבריאות ומומחים רבים, בשל חשש כבד לפגיעה בריאותית בתושבי האזור. במקום לבנות בית ספר לילדים בו, במקום לבנות מרפאות לאנשים בו, הם באים ועושים את המכרה הזה, שדה בריר. זאת אומרת, המדינה במקום להביא בריאות לאנשים בו, היא מביאה מחלות לאנשים בו. אנחנו רוצים פה בית ספר בתוך הכפר שלנו. אנחנו לא מבקשים שיבנו לנו פה וילות ולא יודע מה.